שלנו, אנחנו רואים כמה אדם צריך להתבונן בדרכים שלו. אז אדם שקורה לו משהו, לפעמים אומר אדם קורה לו איזה משהו, נתקל באיזה משהו, קורה לו איזה דבר ככה בחיי היום יום, יום. אדם צריך לדעת, שום דבר לא קורה בחינם, כל דבר זה בא לאדם להעיר את האדם. אומר הצדיקים, היה כל דבר קטן שקורה להם, היהודים. קרא לו איזה משהו ברגל, היה פשפש במעשים שלו, יודע איזה משהו הוא עשה. איזה, כל דבר מורה לאדם בעצם. זאת אומרת, הפרשה, אנחנו רואים בדיוק ההפך. כל הסיפור עם בלעם, ויקר השם אל בלעם, מה זה ויקר? הוא היה בדרך מקרה, רש"י אומר. כן, מה זה מקרה? אומר המדרש, ויקר בלשון כמו קרי, טומאה. כל דבר הוא תלה בטבע. הקדוש ברוך הוא נגלה, נגלה אליו, היה ויקר אל בלעם. מה, אותו דבר, כל שעברה שקראנו אותה בטבע, כמו עם כל הסיפורים בהמשך, עם החמור והכל. היה אספת אמת מגור. יום אחד הוא היה בחדר עם איזה אחד העשירים שם, חסיד גור, ותוך שמדברים, הבת שלו הייתה בחור, בסלון, נקעה את האבק, והיה לו שם איזה אגרטל מקריסטל מאוד מאוד יקר. והיא כשהיא נקטה, הבת תפסה את האגרטל הזה, והתחיל לנקות אותו, החליק לה מהיד, והתנפץ. היה ככה איזה בום רציני, הוא שמע את הרעש, יצא החוצה נבעל. מה קרה? אמרה לו הגרטל. החליק לי מעט, הגרטל הזה מאוד מאוד יקר. אז הוא היה ממש בצער, הצטער מאוד. מה, הגרטל הזה נשבר? אז היה שם איך העשיר הזה, אמר לו הרב, הרב לא ידאג. אני אביא לרב הגרטל, אתה יודע שיש לי אפשרות. כמה יותר יקר מזה, פי כמה יותר מפואר מזה. אמר לו, תגיד לי, אתה מדבר כמו ילד. אמר לו, מה אתה חושב? שאני עכשיו, אני מצטער על ההגרטל שנשבר, על הזכוכית שהלכה זה מה שמעניין אותי? אכפת נשבר הגרטל? לא נשבר הגרטל. אני מצטער, אמר לו, כי אני יודע ששום דבר לא קורה בחינם. זאת אומרת, אם נשבר הגרטל, אז יש לך איזה עוון שזה קרה. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מתנהג איתנו, רומזים לי משהו משמיים, זה לא סתם. על זה אני בצער, לא בצער על הזכוכית שנשברה, הזכוכית נשברה זה כפרת עוונות אבל מה זה רומז? סתם זה לא קורה אמר לו אם אני לא יודע על מה זה קרה, אני לא אפשפש במעשים שלי יודע על מה זה קרה חס ושלום יכול לקרוא אחרי זה נזק יותר גדול זאת אומרת אם אדם מתעלם, קורה משהו והוא ממשיך בשגרה לא קרה, קורה, מה? לא קורה דברים כאלה? אבל הצדיקים הוא ידע שכל דבר שקורה אין דבר כזה חינם אמר לי אם עכשיו אני אדע על מה, אני אעשה תשובה על זה אז בעזרת השם זהו אבל אם אני אתעלם אז אחרי זה יהיה משהו אחר יותר גרוע, חס ושלום. אמר לו, אז אני בצער. היו, לפני איזה 150 שנה, היו כל המשכילים האלה. אז זה אחד המשכילים, הזמין את חבר שלו אליו הביתה, ישבו, אכלו סעודה, ואז הוא רצה להביא איזה משהו מעליית הגג. הוא עלה לעליית הגג, היה חשוך כזה שם, לא כל כך ראו והוא לא שם לב שבתקרה היה איזה שפיץ, ככה איזה ברזל חד. בולט, הוא הרים את הראש שלו, נכנס לו בראש, פצע אותו בראש, התחיל להשפך דם, הוא התעלף שם מבית ההכרה, הוא מחכה, לא יודעים מה קורה, כמה זמן עולה להביא שם את החפץ שהוא הולך להביא? הוא עולה אחרי איזה עשר דקות, מוצא אותו, כבר נפטר. זהו, הוא איבד הרבה דם, נפח נשמתו. אז אותו יום מהר עשו לו גבורה, קברו אותו. במה אותו היום, היה דבר מוזר בבית. מאותו היום, כל לילה, כן, כל לילה היה קורה דבר מאוד מעניין. מה היה קורה? היה יורד טיפות של המתקלף עתית, עתיח היה מתקלף. מה שהיה מוזר, זה היה קורה כל יום באותה שעה. 12 בלילה היה... מתקלף איזה חתיכת טיח למחרת עוד פעם 12 בלילה אותו דבר עד שהוא התחיל ככה לפחד התחיל להיכנס ללחץ קרא לחברים שלו התחיל לספר להם שיש פה איזה דבר מוזר קורה דבר מוזר שכל לילה באותה שעה יש איזה מתקלף של חתיכת של טיח כאילו שמישהו בא ותולש את זה זה אמרו לא יכול להיות, אין דבר כזה. אמרו, טוב, אנחנו נבוא מחר, אנחנו רוצים לראות, נבדוק את זה. הם באו ככה בלילה, עלו לעליית לה... גג לראות שמישהו לא עובד עליהם, הסתכלו שאין אף אחד בעליית גג, סגרו את החלונות, סגרו את התריסים, שיראו שזה אמיתי. הם מחכים, שעה 12 בלילה, הם רואים פתאום נתלש, נתלשת חתיכה של טיח, נתלש חתיכה של טיח, נופלת לרצפה. הם התחילו לפחד, ראו זה משהו שם, מה, לא... לא רגיל. אמר, הם בקושי ככה רעדו כל הלילה, הגיע הבוקר, מהר הלכו מהבית, טוב, מה עושים? הוא התחיל להתלבט, מה, מה עושים עכשיו? אמר, קרא לבן שלו, אמר לו, לא תשמע, מה נעשה? אתה תלך לרב של העיר, תספר לו מה קרה, תראה, מה יגיד לך מה לעשות. היה הרב יוסף בלוך, הבן של המשכיל הזה ניגש אליו, אמר לו, תשמע, סיפר לו את כל הסיפור, מה קורה אצלם בבית, הרב אמר לו, תשמע, אני לא, לא מבין בנסתרות, לא מבין בדברים האלה, אבל אני יודע דבר אחד, כתוב בהלכה, שאם יש איזה מת, ואדם שלו נבלע באיזה חפץ, קוברים את החפץ איתו. אז אמר לו, יכול להיות שנבלע מהדם בקורות העץ, ואז צריך לקבור את הקורות. טוב, הוא אומר, הוא הלך סיפר לאבא שלו, אבא שלו לא לוקח סיכונים, אמר הוא לא, לא, לא נשאר עוד לילה אחד אפילו בלי ה... בלי לעשות את זה, מהר הורידו את הקורות איפה שהיה דם ספוג ועשו הלוויה, הלוויה לקורות האלה, קברו אותם גם כן בבית העלמין, עם הדם שלו. למחרת כבר שקטה הארץ, שום דבר. יותר לא מתקלף פתיח, לא שום דבר, הם ראו שבאמת זה הסיבה. אז אחרי כמה שנים, הוא הרב שם, הרב לוך, הוא פגש את אחד המשכילים, אמר לו תגיד לי, הרי יש אחד המשכילים לא בא איתכם, או לפחות הוא, אני עוד מעריך אותו קצת, הוא לא בא איתכם, הוא לא היה איתכם בבית בלילה, הוא לא היה גם בהלוויה, כי הוא ידע שאם הוא יבוא ויראה זה אותו, זאת אומרת אתה רואה עכשיו שמה, יש פה משהו, יש פה איזה נשמה, יש פה איזה חיות, יש פה איזה משהו, לא סתם זה קורה, אבל אתם, אמר לו לא איך יכול להיות, אתם באתם, ראיתם מה שהיה שם, הייתם בלילה ראיתם שאחרי ההלוויה שעשיתם לא קרה כלום, הכל חזר להיות בסדר, ונשארתם אותו דבר, לא השתנתם. איך יכול להיות? אתם רואים בעיניים, רואים בעיניים, הנה ראיתם בדיוק מה קרה. איך לא השתנתם? אז הוא אומר, זה טבע האדם, אומר, זה כמו בלעם. כן? תולה הכל במקרה, הוא אומר, לא, הכל מוצאים איזה סיבה. אומר, לא, לא, מה שהיינו זה הכל מקרה היה. זה במקרה היה, מטיח התקלב, יכול להיות שהצבעי, לא עבד כמו שצריך, ומוצאים כל דבר תולים בטבע. מביא, שואל הרב, הרב מלאך, הוא שואל, אנחנו עושים צום ידיד בתמוז. צום ידיד בתמוז, מה בתמוז, אנחנו עושים את זה? שנבקעה העיר, נבקעה החומה. הוא אומר, מילא תשעה באב זה החורבן, אבל מה עושים צום על, על שנבקע העיר? אומר, הרב גלינסקי אומר, שהוא יום אחד הגיע ללונדון. הוא היה מתארח שם אצל אדם אחד קבוע. כל פעם מגיעה אמר לו כמה אם הרב צריך להיות פה? אמר לו ארבעה ימים, חמישה ימים, כל פעם ככה מגיע אליו שם מתארח. יום אחד הוא הגיע, אמר לו כמה זמן אתה נשאר איתי פה? אמר לו חמישה ימים. אמר לו ותדע לך פעם, אומר לו בעל הבית, אני יומיים לא אוכל איתך, אתה תאכל לבד, כי אני יומיים בתענית. אמר לו מה אתה יומיים בתענית? אמר לו תענית יחיד. אמר לו זה משהו שקרה במשפחה, יומיים צום. אמר לו יומיים? אנשים עושים יום אחד, יומיים צום, רצוף אחד אחרי השני. אמר לו כן, אמר לו כשהנאצים, ימח שמם, נכנסו, הם הגיעו לעיר שלהם, ואז, הוא אומר, הם היו בבית ככה, מתארגנים, המשפחה, ופתאום פותחים את ה... פורצים את הדלת, נכנסים לבית שלהם, הוא אמר, זה היה ביום שלישי, קצת לפני שקיעת החמה. לפני השקיעה. הם נכנסו לבית, הוא אמר, אואץ, איכשהו שמע את הרעש, נכנס תחת המיטה, התחבא. הם תפסו את האבא שלו לקחו אותו במכונות את אימא שלו הם הרגו, את האחים והאחיות שלו הם הרגו גם כן ויצאו משם, כשיצאו משם הוא ניצל, ברוך השם, שרד את השואה אז הוא אמר לו, אז נו למה אתה עושה יומיים? אמר לו, עושה יומיים, על ה... הוא צם על היום הזה שהרגו את ההורים שלו אמר לו, בסדר, אבל יום אחד הרגו את ההורים, מה הקשור? יום, יום אחד, למה יומיים? אמר לו, יום אחד, כשהם פרצו לבית, זה לפני השקיעה אז אני עושה יומיים, גם על זה שנכנסו לבית, פרצו את הדלת, וגם על היום השני שהם הרגו אותם. אז הוא אמר, תגיד, אם מישהו יגיד דבר כזה, נשמע לך הגיוני? מי עושה על היום שנכנסו לבית, עושה גם כן יום צום? אתה עושה על היום שהרגו אותם. אז הוא אומר, אז למה באמת אנחנו עושים גם על היום שנבקע העיר, וגם יוזם בתמוז, וגם על יום החורבן? מה העניין? אז הוא מסביר את זה, עוד מעט יסביר את זה, עוד מעט נסביר את זה. אז הוא אומר הרב ככה, אומר הרב היה רב, רב חזקאל לוינשטיין שאשתו נפטרה, אז הוא אומר, הגיעו אליו לנחם אותו כל מיני רבנים, הגיעו נכנסו, ונכנס הרב גלינסקי גם כן לנחם אותו. הוא אומר, היה שם מלא רבנים נכנסים, יוצאים, נכנסים, יוצאים, כל גדולי הדור. אז רב חזקאל לוינשטיין אמר לו, אתה יודע, אין לי חברים לרב גלינסקי. אמר לו, הרב אין לך חברים? מה זה כל אלה? לא מפסיקים להיכנס ולצאת, אומר אין לך חברים? אמר לו כן, אין לי חברים. למה? אמר לו, מה זה חברים? אמר לו הגמרא בברכות, אומרת שרב אונה החמיצו לו חביות של יין. באו אליו המוראים, מה אמרו לו? אמרו לו, פשפש על מעשיך. אמר להם, מה? אני פשפש על מעשיי, מה אני חשוד שעשיתי איזה משהו? אתם חושדים בי? אמרו לו, וכי הקדוש ברוך הוא חשוד שהוא עשה דין ולא דין? אז אמר לו תגיד לי, מה רב אונאבה? מה זה חברה ביתיים? חברה ביתיים אומר, תשמע, פשפש במעשים שלך. אומר, הרבנים באים, כולם באים. אף אחד לא אמר לי פשפש במעשים שלי. כולם באים, מדברים על הרבנית, מנחמים, אבל אף אחד לא אמר לי, פשפש במעשיו, פשפש במעשים שלי. אומר, מה, לא סתם קורים דברים. אם קרה משהו, אז יש לזה סיבה, זה לא קורה סתם. אומר הר גאול מווילנה, אומר על של פסח, אומר, כתוב שבים... לקו חמישים מכות. אז הוא אומר, איך לומדים את זה שהיה חמישים מכות? הוא אומר, הגול מבין הפשוט. כתוב בתורה, אצבע אלוהימי. מה זה אצבע אלוהים? העשר מכות שקיבלו מצרים זה נקרא אצבע אלוהים. הוא יקרא אותם באצבע, כביכול. אצבע אלוהים זה עשר מכות. העשר מכות האלה, זה היה מכות לא פשוטות, דם, צפרדע, כילים, כל המכות. אבל, הוא אומר, בכל זאת זה היה רחמים. למה זה היה רחמים? הוא אומר, כי לפני כל מכה, הקדוש ברוך הוא התראה בהם. אמר להם, תדעו לכם, אם אתם תחזרו בתשובה, תשחררו את עם ישראל, לא יקרה שום דבר, לא תהיה מכה. זומרת, אומר, זאת אומרת, אומר, ולעומת זאת בים, שם כתוב את היד הגדולה, שם זה לא אצבע, שם זה היה יד כבר. אומר הגאון מווילנה, כשרוצים להזהיר מישהו, אז אתה עושה לו כמו שעושה לו באצבע. נו, נו, נו. כשרוצה לתת למישהו מכה, אתה נותן עם היד. אז אומר הגאון מווילנה, ממילא, כשהקדוש ברוך הוא בעצם התראה בהם בהתחלה. זה היה מה? אז ערק, זה היה אצבע אלוהים. אחרי זה כשהגיעו לים, שם זה כבר הייתה מכה. שם חמישים מכות. אז אם אצבע זה עשר, אז כל היד זה חמישים מכות. אז הוא אומר, מה אתה רואה מכאן? אתה רואה בעצם את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא לא עושה דבר בלי שהוא הזהיר. כן? גם למצרים, הקדוש ברוך הוא שלח להם רמז, הזהיר אותם. אומר, רואים אצל בלעם, בלעם בהתחלה האתון שלו ברחה לו לשדה הוא נותן לה מכות, מיישר אותה אחרי זה מחצה לו את הרגל בקיר עוד פעם מכה אותה אחרי זה רבצה, היא רואה את המלאך, רבצה עוד פעם מכה אותה, מסתובבת האתון, מדברת איתו מתחילה לדבר עם בלעם והוא מה עושה? נשאר אותו דבר לא משתנה, עוד יש לו תלונות עד שהמלאך בא ומתרה בו אז הוא אומר, איך הוא לא השתנה? הוא אומר, מה זה נקרא אם נאמרו מהגבר שתום העין? הוא אומר, כל מה שהוא ראה וכביכול לא ראה יש לו את הכאילו סגורה, כמו עיוור מה, אתה לא רואה? אתה לא רואה שיש פה מלאך השם? אתה לא רואה הכל? הוא אמר, זה כמו כמו היו פעם עשו אה, מתיחה מה עשו? הלכו ולקחו בגן חיות היה שם טלפון ציבורי, פעם היה טלפון ציבורי ליד הטלפון ציבורי שמו איזה פיל שהולך שם והצמידו לו איזה מכשיר הקלטה ומישהו מדבר בטלפון והוא מגיע לשם ליד הפיל, הפיל אומר לו מפעיל את המכשיר הקלטה, הוא אומר לו סליחה, אתה יכול להזדרז, אני רוצה להתקשר זאת אומרת, אנשים מסתובבים רואים פיל מרוב האנשים או ברחו או התעלפו אומר, אף אחד לא יסתובב לפיל, סליחה, אמר לו אני באמצע השיחה, מה אתה מפריע לי? מי ידבר עם פיל? הוא אומר בן אתה רואה, דבר עם האתון שלו ואחרי זה נשאר אותו דבר לכן הוא אומר נאום הגבר שתום עין, זאת אומרת הוא ראה מה שהוא ראה והוא נשאר אומר אותו מילהם. כלומר כתוב בגמרא, כתוב, וסוטה כל הרואה סוטה בקלקולה יזהיר עצמו מן היין. זאת אומרת אם אדם רואה עכשיו סוטה, זאת אומרת לא, לא סתם הקדוש ברוך הוא מראה לך את זה. אז הוא אומר אם אדם יראה איפה הוא רואה סוטה בקלקולה. אדם הולך לבית המקדש. הוא הולך עכשיו לבית המקדש, מוריד את הנעליים, מוריד את, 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 את הפאוט שלו, נכנס לבית המקדש, מתקדש עכשיו הוא אומר, הוא מסתכל לתוך impose... ה... שם על השער ניקנור, הוא מסתכל, רואה איזה סוטה. הוא אומר, אתה רואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. זאת אומרת, עכשיו, תדע לך, אתה יכול עכשיו להתקלקל. אז הוא אומר, רגע, מה זאת אומרת להתקלקל? איך, בבית המקדש אפשר להתקלקל? הוא אומר, לא, זה לא הכוונה. זה לא הכוונה שאם ראית אתה יכול להתקלקל. בגלל שאתה מקולקל, יש לך בעיה, לכן אתה ראית. אומר הבעל שם טוב, אף אדם לא רואה שום דבר לחינם. ומה שמראים לך, אומר הבעל שם טוב, צריך לדעת שמה שמראים לך, זה לא מראים לך סתם. כן? מה שמראים לאדם, יש איזה עניין שתראה את זה. סתם לא מראים לאדם דברים. היה איזה... היו באונייה, עושים סיבובים, טיילים בארץ, חוץ לארץ, אז היה איזה קבוצה שם, היה שם נגנים. אומר יום אחד באמצע ההפלגה, הם מנגנים. וראו ככה איזה גלים, הפכו את האונייה, טבעו כל הנגנים שם, כל האנשים, הוא אומר נגן אחד, הוא ידע לשחות. הוא שם את, ה... את הכינור שלו על הכתף, על הגב שלו, והצליח לשחות, הגיע שם לאיזה אי. אומר הוא הגיע לאי שם, יער, אומר פחד פחדים, מה עושים עכשיו? אומר התחיל להגיע, לרדת הלילה, הוא מתחיל לראות בין העצים, ככה איזה עיניים ככה... מסתכלות, הוא רואה רק עיניים הוא מסתכל, הוא רואה שם איזה נמר אמר, הלך עליי, זהו נגמר הסיפור לבד, בלי כלום, בלי נשק, בלי שום דבר הוא אומר, היו שתי ציפורים שם על הזה, אמרו, הנה מסכן האדם הזה, אכל אותה אכל אותו נגמר, זהו הוא אומר, לפחות הוא הולך למות לפחות ימות ככה שמח כן, בניגון הוא הוציא את הכינור והתחיל לנגן הוא רואה פתאום הנמר מתיישב הוא מנגן, מנגן ככה יפה, המנגן, הנמר קם, הוא גמר את הזה, עושה פרסה, הלך אמר השתבח כמו איזה ניסים, תראה מה זה, איזה יופי לא ידעתי, החיות אוהבים ככה ניגון? מה למחרת אותו דבר, רק לא בנמר, הגיע אריה אמר, התחיל לראות מפחד אמר, מה הבעיה? יש לנו את הכלי מוציא את הכינור, התחיל לנגן, אומר אותו דבר, אומר אריה, מקפל את הרגליים שלו, בורח. אמר שני ציפורים שם מסתכלות, אומר בואנה תראה איזה יופי זה, חבל על הזמן זה. מה זה, תראה האדם הזה, תראה איזה... רק מנגן, הם בורחים כולם. אומר יום השלישי, אומר מגיע הדוב. אומר אלה הוא רגוע כבר עכשיו, שמח, מוציא, מנגן, אומר את הדוב מתקרב, מתקרב, מתקרב אליו, קפץ עליו, אכל אותו, השאיר שם כמה עצמות. ככה לשאריות, שיריים של הרבי, ונגמר הסיפור. אז אמרו הציפורים, אמרו מסכן, הוא לא ידע שהדוב הזה הוא חירש, הוא לא שומע. מה היה זאת, נגיע עד מחר. אומר הרב, אנחנו קורא הרבה דברים, אנחנו לא, מסתכל, לא מסתכלים, לא שומעים. אומר הקדוש ברוך הוא מביא לאדם כל מיני דברים קטנים לעורר את האדם. אה, לפעמים מקבל מכה, נופל, בסדר. טבע, מה לעשות, מישהו זרק לי בננה. בסדר, אבל עברו פה ארבעים איש לפניך, למה לא נפלו? למה דווקא אתה? אדם כל דבר הוא תולה בטבע. הוא אומר, זה הבעיה. אז הוא שואל, אז אם ככה, למה בעצם אנחנו עושים צום י"ז בתמוז? למה יש את הצום בעצם? מה הצום היה? תיבקע העיר. מה אתה עושה, צום על נבקעה? אתה עושה צום אלה, צום על החורבן, זה מובן, אבל מה, על פקיעת העיר? אז הוא אומר, הרי... הקדוש ברוך הוא הולך לעשות ברגע אחד גם בקיעת העיר וגם החורבן באותו רגע למה צריך מי"ז בתמוז עד תשעה באב באותו רגע נכנסו לעיר וזהו איבדו את העיר למה צריך שלושה שבועות? אומר הרב אתה יודע למה? כי י"ז בתמוז זה היה כדי לעורר את עם ישראל אמר תראו מה קורה החומה נשברה אם עם ישראל אומר היו עכשיו עושים תשובה אז לא הם מגיעים לתשעה באב אבל הוא אמר זה קורה מה בסדר פרצו את החומה אפשר לתקן את החומה אפשר למצוא איזה פתרונות אומר ברגע שהעם ישראל לא התעוררו אז ממילא שלב ב' לא הקשבתם, לא ראיתם, לא הבנתם שלב ב' מה קורה, זה מה שקרה, החורבן. אומר לכן אנחנו עושים את הצום ש"ז בתמוז כי פה בעצם התחילה הבעיה העצם זה שאתה רואה ולא מתייחס, ממשיך רגיל אומר בסדר, קורה היה יהודי אחד הוא היה, היה בחור חכם מאוד הוא היה אוהב להתעסק עם כל מיני קודים כל מיני דברים, ככה היה בקיר, הוא היה בשב"כ גם. בשב"כ הייתה לו דרגה גבוהה מאוד והצמידו לו לא נהג, היה לו נהג. היה לו נהג משמן, אפילו נהג ברסלב. בסדר, הוא אומר לא כל כך תקשור, הוא לא כל כך דיבר איתו ביחד, לא היה שפה משותפת, אבל בסדר, זה מה שהיה לו. קיצור אומר, יום אחד הם נוסעים, הם מגיעים לא... לאיזה מקום, היה פקק תנועה. הוא מסתכל שם בווייז, אומר לו, יש לנו עוד שעה וחצי לפחות נדקה פה. ויש פה עוד פקק רציני. אז הוא אמר, טוב, מה עושים? אמר לו הברסלב, תשמע, יש פה, בדיוק ליד, אנחנו יורדים פה מה... בפנייה פה הקרובה, יורדים שמאלה, יש איזה יישוב, יש רב שאני מכיר אותו, מוסר שיעור, יש מנחה, תפיית מנחה עכשיו, זמן מנחה, בין מנחה לערבית, אתה רוצה לבוא? אמר, אתה רוצה? תלך, תשאיר אותי פה. מה אני קשור? אומר, עדיין רחוק לגמרי, לא כלום. לא תורה, לא כיפור, כלום, כלום, כלום. אמרת, שאיר אותי, פה תלך, אין לי בעיה. אמר לו, מה אני אשאיר אותך פה? מה, אני אלך ברגע, אשאיר אותך פה, איך אני אחזור? אמר, תבוא איתי. בוא תתחיל לשבת לו על הראש. אמר, אתה יודע מה, אני אבוא איתך, תיכנס, אני נשאר באוטו. אין לי מה לשמוע שיעור. אמר, קודם כל, ירדנו, זה כבר התקדמנו, לקח אותו לשם. אמר, מה תעשה באוטו בחום הזה? בוא תיכנס, מה אכפת לך לשמוע? שב, מזגן, זה תשמע, מה יכול להיות? אמר, טוב, אני אכנס. אמר, הוא נכנס, הוא מתעסק בזה, כל תוך כדי, אז הוא שומע, הרב דיבר על מה? כל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב מאחדת ואומרת אוי להן לבריות מהנבונה של תורה. אז הוא אמר, בת קול הזאת היא כל יום יוצאת, אבל לא כולם שומעים אותה. יש כאלה שומעים את הבת קול, יש כאלה לא שומעים את הבת קול. אז הוא נתן, דיבר על הנושא הזה. הוא אמר, טוב, שמע את השיעור וזה, השגחת השם וכל דבר, ואחרי כמה זמן הוא עזב את הבחור הזה, ברסטב עזב, והוא גם כן גמר את העבודה שם בשב"כ והתחיל לחפש עבודה. הוא התחיל לחפש עבודה, ובכלל הייתה איזו מודעה באנגלית. מה הייתה מודעה באנגלית, הוא מסתכל, מחפשים מישהו שבקי בקודים. אמר זה תפור עליו, גם באנגלית זה הרבה כסף, גם קודים זה התחום שלו. התקשר, אמר להם בקשר לעבודה, אמרו לו כן. אתה יודע, בקי בקודים? אמר להם כן. עבדתי בשב"כ, אמרו בסדר, יום שלישי בשעה שתיים תבוא ראיון עבודה. אמר הוא שמח, אמר שעה שתיים יש לו בשלוש איזה פגישה במקום אחר, הוא מגיע לשם, מקבל חום. הוא רואה חמישים איש בפנים. איזה ארבעים ותשע איש הוא מספר חמישים. אמר מה זה קופת חולים פה? אמרו לא, לא קופת חולים פה מחכים לרעיון עבודה. אמר, כולכם לרעיון עבודה? אמר, כן, איזה רעיון עבודה? אמר, לגבי הקודים, עכשיו המודעה בעיתון. הוא שואל מישהו, תגיד לי, באיזה שעה אתה הזמינו אותך? אמרו לו שתיים. ואתה שתיים, אתה שתיים. מה תגידו הם המשוגעים פה? חמישים משעה שתיים התחיל להתלבט, אני אלך, אשאר, אלך, מה, כמה אני אחכה פה? הוא אומר, טוב, התחילו לשים להם מוזיקה, להנעים את האווירה, לפני שהתחילו להתעצבן שם, ככה המוזיקה השקטה. ותוך כדי המוזיקה שמו עוד איזה שיר אחרי זה, החליפו שיר עכשיו הוא קלט משהו בשיר והתחיל ללכת לכיוון ה, המשרד התחילו לצעוק לו, תגיד לי, מה אתה עושה? הלו, עכשיו הגעת, אתה מספר חמישים אתה מה אתה נכנס? אנחנו פה כבר שעתיים. לא שמע להם, לה, המשיך נכנס לחדר. נכנס למזכירה, מה צריך לדבר עם המנהל. טוב, נכנס למנהל, אמר לו מה? אמר לו, שמעתי את הקוד שהיה בשיר, הם שמו בתוך השיר, תוך כדי השיר, הם שמו איזה קוד. מי ששם מבין את הקוד, ייכנס, אפילו שיצעקו עליו והמשיך עליו למנהל. הוא היחיד שהבין את הקוד. היה איזה קוד בשיר שם, נכנס פנימה. הוא נכנס, נכנס למנהל. אמר לו תעלי את ההלקות, התקבלת לעבודה. המנהל יצא אחרי שלוש דקות, אמר לו חבר'ה כולכם הולכים הביתה, מצאנו את העובד. הוא הוא התחיל לעבוד שם. קיבלו אותו לעבודה, הוא הוא יצא משם, נוסע לכיוון הבית, אומר רק נסע רחוב אחד, האוטו שלו דמם, דמם המנוע. מנסה להניע מנסה נסע לזה, שום דבר. לא הולך. מבקש מישהו מצבר, כלום. טוב התקשר לגרר, אמר לו הגרר מהתוך שלוש, ארבע שעות, אני מגיע. אמרו, שלוש, ארבע שעות, האוטו נשאר פה, אני אסע בטרמפים הביתה כבר. שתיבש בחום הזה עכשיו. עוצר טרמפים, מי עוצר לו? הברסלב. אמר לו, מה זה, וואי, אומר, תפס אותו, חיבק אותו, כמה לא התראינו, וזה התחיל. מה, מה אתה עושה עכשיו? מה עכשיו התקבלתי לזה עבודה. אמר, אתה זוכר את השיעור שהיינו אצל הרב ההוא? שהיית איתי ביחד? אמר לו, כן. אמר, אתה זוכר מה הוא אמר? אז אומר לו הברסלב, אז בטח אני זוכר מה הוא אמר. הוא אמר אפילו אם יש מקום, אם אתה נמצא יכול להיות מצב שיש חמישים איש ורק אחד ישמע את הבת קול כך אומר לו ברסלב אז הוא שמע את זה, אמר ששמע לא יכול להיות כמה אדם יכול להגיד מקרה מה, בדיוק הוא יצא, פגש את הברסלב והברסלב לא מזכיר לו מה אמר הרב יכול להיות חמישים איש הוא מקום אחד ואחד ישמע בת קול כל החמישים שהיו שם, מי שמע את זה? הוא שמע הוא אמר זה, אומר, כמה שאדם יכול להיות רחוק אבל יש לו את ה... לפעמים את הנקודה שמזעזעת אותו. אז הוא מאותו רגע, הוא אמר, התחיל ככה להתקרב, הוא אמר, חזר, הלך לסמינר, התחזק, חזר בתשובה שלמה. הוא אומר, היום הוא עושה קודים של הרידווה, של הרמב״ם, הוא אומר, גאון. כותב ספרים, כל זה ממה? הוא אומר, הוא מבין שאין דבר כזה סתם. יש השגחת השם בעולם. היה איזה בחור אחד, היה מגיע לסבא שלו כל הזמן, אומר, היו אצל סבא שלו, היה משהו פלא. מה היה אצל הסבא? אומר, הסבא היה לו בספרייה שלו איזה צלחת מכסף, ובצלחת הזאת היו חמישה כפתורים. והוא מנסה כל פעם, הוא אומר, מנסים לס... לשאול את הסבא, מה זה? אמר להם, זה משהו, משהו מהעבר. יום אחד הם דיברו, ישבו, דיברו עם הסבא כל המשפחה. ואז דיברו על העניין הזה של לימוד תורה והכל, אמרתי שמואל, אני אספר לכם סיפור אתם הרבה פעמים שואלים על הכפתורים, הכפתורים האלה, אני אספר לכם אז הוא אמר להם כשלפני ככה כמה שנים טובות אחרי שעלו לארץ, זאת אומרת היה רעב זאת אומרת היה בשכונה איזה יהודי אחד קראו לו זאב הזאב הזה הוא היה בחוץ לארץ, היה עשיר, בחר את הכל כדי לעלות לארץ הוא אמר, הגיע לארץ, היה רעב, היה קשיים גדולים, אז הוא פנה, פתח חדות צדקית מחטים, חתכותים, כפתורים. אומר, היה לו בן, הבן הזה היה לומד תורה, אבל הוא אומר, הגיע מצב שממש עניות גדולה, הוא היה יכול לעזור לאבא שלו. אבל אמר לאבא שלו, תראה, אני רוצה לעזור לך בעסק, אבל בתנאי אחד. אני רוצה, כל יום אני רוצה לשבת ללמוד, לפני שאני מתחיל את העבודה. אמר טוב, אין להם חשמל בבית. אז הוא אומר, תשמע, אני אלך לבית מדרש, ואבא שלו אמר, אני אתן לך כל יום ארבע כפתורים. תמכור את הכפתורים האלה, ניתן לך את זה מהערב, תמכור את הכפתורים, תקנה אם זה נפט, בבוקר אין לך ללמוד. תקום בשעה שלוש לפנות בוקר עד הנץ, תלמד אחרי הנץ, תתפלל, תבוא, תעבוד איתי. הוא אמר ככה עשינו, יום אחד אומר זה הסבא מספר להם, אני מגיע לבית מדרש, אני רואה איזה ילד אחד בוכה. הוא אמר בוכה, בוכה, בוכה. אמר ילד מה קרה, אפשר לעזור לך, צריך עזרה במשהו? לא עונה. אמר תקשיבו, אני יכול לעזור לך. אז הוא התחיל לספר לו, כל מה שהוא סיכם עם האבא שלו, כל מה הוא נותן לו ארבע כפתורים, אמר אז למה אתה בוכה? אמר לו אתמול בלילה, היום זאת אומרת לא אתמול בלילה, היום לפני כמה שעות באתי לאבא שלי ובאתי לקחת ארבע כפתורים, שאני אוכל מחר בוקר ללמוד הוא חיפש, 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 אין כפתורים, נגמרו לו כל הכפתורים אז מה אני עשה, איך אני אלמד עכשיו? אין לי כסף למכור את הכפתורים לא יהיה לי כסף ואז ממילא איך אני אלמד? לא יהיה לי נפט אז מה, אני לא אלמד תורה עכשיו? מה, אני אקום עכשיו ישר לבוקר לתפילה, אלך לעבודה בלי ללמוד? אז הוא שמע אותו, אמר אמרו, תשמע, יש לי הצעה בשבילך. אני צריך חמש כפתורים דחוף. אם תביא לי חמש כפתורים, אני אקנה ממך אותם, אני אשלם לך עליהם, לא ליום אחד, שבוע של נפט. כמה עולה לך נפט? כמה? עשרה שקלים ביום? קח חמישים שקל על חמישים כפתורים. הוא שמע, אומר, זרח. הוא הלך, אחרי חמש דקות חזר, חמש כפתורים ביד. אמר לו רגע, רגע. אמרת לאבא שלך אין כפתורים, איפה הבאת כפתורים? מה גנבת? אמר לו חס שלום, מה פתאום גנבתי? אז מאיפה הבאת כפתורים? אמר לו מה אכפת לך? אמר הסיכום בינינו היה שאני מביא לך כפתורים ואתה מביא לי כסף. הבאתי לך חמישה כפתורים, תן לי את הכסף. מה אכפת לך מאיפה? הוא אומר אני מסתכל על החליפה שלו, אני רואה שהוא פרם את כל החמש כפתורים. הוא פרם את הכפתורים מהחליפה, אמר לו הנה. אמר לו מה אכפ שנוכל ללמוד תורה מחר. אומר הבן אדם הזה, יהודי הזה, בחור צעיר, ילד צעיר. הוא אמר, הוא זעזע אותי. אמר, ראיתי מה זה אהבת תורה של בן אדם. אומר, בחור צעיר, ילד צעיר. הוא מוכן לוותר על הכפתורים של החליפה שלו, עכשיו אין חליפה, איך נהיית כבר? כמו יד שלישית כבר. בלי כפתורים, הכל, לא יכולים לסגור אותה בקור, לא כלום. למה? כדי ללמוד תורה. אז הוא אמר, אני שמתי את זה בכוונה שיהיה לי תזכורת. כל פעם לזכור. אמר, אין לי איזה חלישות הדעת, הי תראה איך ילד קטן מוכר, ילד נער, איך הוא מוסר נפש כדי ללמוד תורה. אומר, היה, היה הייתה אשתו של הרבי מלובביץ', קראו לה חיה מושקה. אז היא הייתה עושה כל פעם צורך בריאות, היה לוקח אותה נהג שם לפארק, והייתה עושה הליכה שם, הייתה צריכה ללשון באוויר לבריאות שלה וזה, טוב. יום אחד הם חוזרים, ואז היא, יש איזה פקק. מנהג אומר תשמעי אין טעם להמשיך אנחנו נעקוף במקום אחר הוא איכשהו פונה ימינה הוא רואה מנהלת משטרה שם, משאית משאית הובלות, מלא אנשים מתקבצים שם כזה עמולה המשיכו היא אומרת לו אתה יכול לעצור רגע? עצר אומרת לו תחזור וקשה אחורה אומר לו למה אחורה? אנחנו חבל, כבר לא מגיעים הביתה כבר היא אומרת לו תחזור חוזר אחורה, מסתכל, אמרת אתה יכול לברר מה, מה יש כאן? מה קרה? על מה עמולה? הוא ירד מהאוטו, שאל שם את האנשים בחוץ, מה, מה קרה? אמרו לו, יש פה מסכנים, משפחה, עלו מרוסיה, משפ... משפחה יהודית, שכרו דירה, לא היה להם כסף שלם כמה חודשים, מאז שהם באו הברית. והבן אדם פנה לבית משפט, והם מפנים אותם. הם עכשיו הוציאו את צו הבית משפט, מפנים אותם, הביאו משאית, הובלות, מפנים להם את הבית, מפנים את הכל, מוציאים אותם מכאן. טוב, אז הוא חזר, סיפר לרבנית. היא אמרה, אתה יכול לברר לי מה החוב? מה מדובר? אמר טוב, חזר, אמר סליחה, מי זה הבעל הבית? אמר עכשיו עוד אחד מהשכנים, השכנים, הסקרנים, רוצים לדעת שהם שמיים רוצים, שאכפת להם, בטח לא משהו סקרנות. מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, מה, מה, רוצ, מה אפשר לעזור לך? אמר לו, אני רוצה לדעת אם אפשר לעזור, רוצים לעזור. אמר לו, את החוב היה כמה אלפי דולרים. אמר הוא חזר לרבנית, אמר, תראה, סכום, סכום גדול, כמה אלפי דולרים. הוציאה פנקס צ'קים, כתבה צ'ק על כל הסכום, אמרתי, תיתן לו את זה ככה בצנעה, שאף אחד לא י ותיסע שלא יראו אותנו. הוא נתן לו את הסכום, הוא אומר הוא התחיל להתקדם, הוא אמר תעצור דקה, ראתה פתאום שהוא קורא לשוטרים, הוא אומר להם חבר'ה נסתדר העניין, הסבלים הכל פינה את כולם, המשיכו. אז הוא אמר לה תגידי, מה אכפת לך מה עכשיו? כל אחד שתראי אותו עכשיו מה? צריך עכשיו לשלם למישהו אחר את החובות שלו? היא אמרה לו תראה, אבא שלי זה היה הרבי הרייץ, הוא לימד אותי כלל. אין דבר כזה שאדם רואה משהו שלא קשור אליו. אנחנו נסענו בכביש השני. פתאום היה פקק, פנינו ימינה, בדיוק נתקלנו בזה. אין דבר כזה, לא ראינו את זה סתם. אז אני, אם אני יכול לעזור, אז למה שאני לא אעזור? אמר, אנחנו למדנו כלל, שאדם, הקדוש ברוך הוא לא מראה לאדם סתם דבר. אם הוא הראה לך משהו, כמו שבעל שם טוב אומר, זה נוגע אליך. אז אמר פה, ברוך השם, עוד יכלתי לעזור. היו זוג שהגיע הזמן שהם, ברוך השם, מתחתן. סגרו וורד, סגרו הכל, צריך לחפש דירה. זאת תקציב, לא היה להם תקציב כל כך, יחסית לשוק. היה להם כסף, אבל חיפשו משהו בהזדמנות. מצאו, מישהו, מישהו פרסם הודעה, דירת שלושה חדרים, בבני ברק, הסכום עוד יכולים כמעט לעמוד בו, רצו לשם, ראו את הדירה, מה זה דירה? אמר להם, תשמעו חבר'ה, יש לי תנאי. אני מוכר כל הסכום במזומן. כמה הדירה עולה? 70 אלף דולר, הכל במזומן. לא תביאו לי אחר כך, לא צ'קים, לא משכנתה, הכל תספרו מזומן, נגמר הסיפור. אמרו לו, טוב, הלכו בהר לארגן את הכסף, אמרו לו, תשמע, ארגנו כבר רוב הסכום, הגיע איזה מישהו אחר לראות את הדירה, אמר לו, תשמע, נהיה לך הוגן. היו פה איזה זוג לפני נישואים, הם, חסר להם איזה, רוב הסכום יש להם, אז אני איתך הוגן, אם הם יביאו את כל הסכום לפניך, הם ייקחו. אז הוא אמר לו, תשמע, מה מדובר? אמר לו, 70 אלף דולר. אמר לו, אני לא מביא לך ע אין בעיה, יש לי את הסכום הזה, מכרתי בית, יש לי את הסכום הזה. אמר לו, טוב, אם ככה, אני מוכר לך את הבית. התקשר לבני זוג, אמר להם, תשמעו, אני מצטער מאוד, הגיע יהודי עם כל הכסף, אני מוכר לו את הבית. אמרו, תשמע, אתה לא הוגן. אנחנו היינו קודם, תן לנו לפחות יום אחד לארגן את הכסף. אמר, טוב. אמר לו, תשמע, אתה יודע מה מצד ההגינות, הם צודקים, ניתן להם עוד יום אחד לארגן את הכסף. אומר, הגיעו למחרת, כמעט כל הכסף יש להם, חסר להם כמה אלפי דולרים. חמש, שש אלף דולר, אמרו, דשמע, זה כמה ימים אנחנו מארגנים לך. אמר להם, שום דבר. אני אמרתי לכם, מההתחלה, יש אדם נותן לי את כל הכסף, אני מוכר לו. מכר להם את הבית, מכר לו לא את הבית, סליחה, לא להם. מכר לו לא את הבית, אמרו, קנה את הבית, הם הלכו לרר, אמרו, לרב, הייתה מה זה? אין סייעתא דשמיא. עד שמצאנו בית, מקום שרצינו, והכל, כיווני אוויר, וברחוב שרצינו, והגודש והמחיר שרצינו, הכל מתאים. אמרנו, להם, תדעו לכם, הקדוש ברוך הוא, מה לפעמים אתה לא מבין, אולי תמצאו משהו יותר טוב, אולי יש השכנים לא טובים שם, איפה אתה יודע מה הבעיה שם? אחרי שבוע, מתקשר אליו לחתן, בעל, בעל הזה שקלל את הדירה, הוא אמר לו, תקשיב, אתה לא יודע איזה מזל יש לך. אמר לו, מה קרה, איזה מזל יש לי? אמר לו, אני קניתי את הבית, שילמתי לו את כל הכסף, התברר שזה נוכל, הוא והעובדים שני נוכלים, עשו קומבינה, הדירה בכלל לא שלו. זה איזה מישהו שגר בארצות בארה״ב, הוא לא נמצא בבית הוא מגיע בחופשים, מגיע בראש השנה, מגיע בפסח, מגיע בין הזמנים, מגיע בידי פעם הדירה הוא בא, לקח את המפתח, הוא יודע איפה הוא שם את המפתח עכשיו, לקח את המפתח הראה את הדירה, בגלל זה הוא עשה מזומן מה התקשרתי לעורך דין אני מתקשר אליו הוא לא עונה, התקשרתי לעורך דין מתברר שהעורך דין גם כן גנב יותר ממנו עשו כל מיני שתיהם ביחד לקחו שבעים אלף דולר וברחו הוא אמר אז, הוא אומר, הבנו כמה חסד השם עשה איתנו. בהתחלה אומר, תראה מה זה. עד שהיה כזאת עסקה, יכלנו לקחת את הקור, עכשיו לאיזה עסקה, מחיר חבל הזמן. אתה יודע מה טוב? מי יודע מה טוב? בעצם לדעת שמה שהקדוש ברוך הוא עושה איתך, זה הכל השגחה פרטית, הכל ניסי ניסים. היה אחד רצה למכור אותו. רצה למכור את הרכב, אמר שלושה שבועות, אף אחד לא מתקשר אליו. שלושה שבועות, כלום, מייבש לגמרי. אומר יום אחד, אחרי שלושה שבועות, נכנס בצהריים. יש לו הפסקה, שתיים עד ארבע, רוצה לישון, איך שהוא נכנס למיטה, טלפון. אומר, שלום, בקשר לרכב. אמר לו, כן, מה אתה רוצה? אנחנו נמצאים פה ליד האוטו, ראינו את האוטו, מצחה בינינו מאוד, וזה, כמה אתה רוצה על האוטו? אמר לו, עשרים אלף. עשרים אלף שקל רוצה על האוטו. טוב, עשרים אלף שקל, אתה יכול לרדת למטה, רוצים לבדוק את האוטו. אמר לו, כן, למה לא? בשמחה רבה. הוא יורד, הוא יורד מהזה, שם נעליים, מתלבש. יורד למטה, הם מסתכלים על האוטו, משמע, האוטו נראה חבל, אז מה, אבטח את האוטו בפנים, מסתכלים, לא שבור, נראה טוב. אמרתי, שמע, אבל יש לנו איזה מוסך בצ'ק פוסט, הוא היה בקר... בנווה שאהלן בחיפה, בצ'ק פוסט, מוסך, רוצים לבדוק שם את האוטו. אמרו, אין בעיה, הוא מבסוט, את האוטו, רוצה כבר זהו. הם מתחילים לנסוע, מגיעים ככה לצ'ק פוסט, אז אחד אומר לחבר שלו, ככה מתחיל להתלחש ביניהם, אז אומרים לו, לא, תשמע, האוטו זה לא... יש לו קצת רעשים, קצת זה, לא, לא, אנחנו לא רוצים את האוטו. מה עשו? שני נוכלים, מחפשים טרמפ. איפה יקרו של טרמפ? מונית עולה כסף. אמר לי, פה עליו זה הבחור הזה. הגיעו לשם, אומר, הוא חזר, עשה פרסה, הוריד אותם שם. אמר, ריבונו של עולם, עד שמישהו יתקשר לאוטו. כמה, שלושה שבועות אני מחכה לאוטו, מישהו יתקשר, עד שמישהו יתקשר. זה איזה שניים שעבדו עליי, לקחו אותי מונית חינם, גם נסעתי, גם לא ישנתי, גם הכל. אומר, הוא מתחיל לנסוע, מישהו בתחנה מסמן לו. אמר לו, אני לא לוקח אף אחד היום. הוא עכשיו, אין לי חשק, לא טרמפים, לא כלום, לא רוצה לקחת. אומר, הוא רוא, רוא, עולה לאוטו, נוסע אחריו. אז הוא אמר, תראה, הוא... הוא לא מחפש טרמפים, הוא מחפש טרמפים של האוטו. אומר, הוא עצר בצד, אמר לו, מה אתה רוצה? אמר לו, כמה אתה רוצה על האוטו? אחי מחפש בדיוק אוטו כזה. אמר לו, עשרים אלף. אומר, מסתכל על האוטו, וזה, אמר, אתה יכול לחזור למוסך פה? יש פה לא רחוק מוסך, לבדוק את האוטו, ואם טוב אני אקח אותו. חזר איתו למוסך, כאן בדק את האוטו, ראה שהאוטו מתאים לו, במקום סגר איתו, חזר באוטובוס הביתה. הוא אמר תראה מה זה. אומר אדם בא, הוא תראה מה זה. איך עבדו עליי? כמה רימו אותי? אומר הרב ווזנר, מה זה הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים? מה יש כאלה אומרים, מה זה מזווק זיווגים? אומר, איש כמו הגמרא אומרת, איש פלוני לפלונית, בת פלוני לפלוני, מזווק זיווגים. אומר הרב זו, ווזנר, זה לא רק זיווגים. אומר להביא את האדם, הקונה נמצא עכשיו בצ'ק פוסט. אתה עכשיו יושל, יושל בנווה שאנם בבית שלך. איך הקדוש ברוך הוא יפגיש ביניכם? אומר הקדוש ברוך הוא יזבק זיווגים. הוא אומר, מביא שם איזה שניים, נכנס להם איזה ג'וק, צריכים טרמפ עכשיו לצ'ק פוסט, הם עולים, עובדים עליך, אתה עושה סיבוב, פתאום מכרת את האוטו. אומר, זה הקדוש ברוך הוא זבק זו זיווגים. זה לא רק אומר זיווגים של שידוכים. אומר זיווגים להביא את הקונה והמוכר. אתה בדיוק הולך, אומר, בואי, לא רואה איתך. כמה עולה מטבח? פתאום נתקל בו באיזה אירוע עכשיו. בדיוק, בדיוק, נחלה, אומר זה הקדוש ברוך הוא מביא את הקונה והמוכר, מפגיש את אחד עם השני אומר הרב אוזנר, זה הקדוש ברוך הוא מספק זיווגים מפגיש אחד עם השני מה אתה חושב, זה פשוט? אחד נמצא בכלל באילת, אחד נמצא בזאב הוא צריך לקנות את הבית שלו עכשיו איך הוא יגיע אליו? מה פתאום הקדוש ברוך הוא עושה איזה דבר, ההוא זורק איזה מילה, ההוא עושה איזה משהו וסוגר את, 하... את הסיבוב הזה כלומר הייתה איזה אישה אחת רוצה mm -hmm. לראות שלא קנו את האוטו הייתה איזה אישה אחת קראו לה ז'קלין, הייתה גרה בארגנטינה, היא הכירה איזה גוי ורצו להתחתן. הוא אומר, הייתה רחוקה חוק, לגמרי, לא שבת, לא מצוות, כלום, שם השם השמר החמש, התבוללות, יש זה. רצה להתחתן איתו, אבל דבר אחד הפריע לה. היא אבא שלה אמר, תמיד תיזהרי, לפחות קבורה, תקברי בית, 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 בית העלמין של יהודים. לפחות שיהיה קבורת ישראל. אנחנו לא שומרים מצוות לא כלום, אבל לפחות כמו זה, בלעם, ותהיה חרדי כמוהו. לפחות בזה, כמו יהודים, בסוף, כמו יהודים. זה תמיד הפריע לה. אני אומר, כל פעם זה היה עולה לה, היא אומרת, מה עכשיו? בסדר, אני, אני אגיד לבעלי שיקבור אותי בזה, יקבור אותי. אבל תמיד זה הפריע לה. היא הייתה מעצבת, היא קיבלה איזה עבודה בבית כנסת שם, בארגנטינה, שם ביונוס איירס. התחילה לעבוד בבית כנסת שם, לעצב להם איזה משהו, ואז, אחרי שלושה ימים, הפקידה אומרת לה, תשמעי, אני מחר, אני חצי יום לא נמצאת. את יכולה להחליף אותי? אמרה, זה לא מסובך. את פשוט הפקידה, יש פה רב. את הפקידה, דברים השוטפים, אל תעשי כלום, לא צריך. רק אם באים אנשים לרב, את מה שאת עושה, יש טופס, רושמת את הפרטים, את השם, את הכל, טלפון, כל הזה. מכניסה לרב. אם הרב יכול לקבל אותם, הוא מקבל אותם. אם הרב לא יכול לקבל אותם, אז מחר אני אבוא ואני אתקשר אליהם עם את המגישה. היא אמרה, תשמעי, עצה טובה, אל תדברי הרבה עם האנשים. אנשים אוהבים לספר סיפורים את צריכה להבין, את לא הרב את לא מביאה פתרונות ואת לא שום דבר אל תגיד להם מה שאתם רוצים לספר לרב זה יחסוך לה, לא, את רוצה לשמוע תשמעי אבל זו עצה טובה תמר החליפה אותה, מגיעה איזו אישה אחת זקנה, גיל 75, מגיעה לשם אומרת, השלום אני צריכה לדבר איתה עם הרב דחוף, ככה מבוהלת היא אומרת לה, טוב תמלאי את הטופס אני אכניס את זה לרב אם הוא יכול לדבר איתך יקבל אותך, אם לא אז אני אעביר לו, לא יתקשרו אלייך אז היא מנהלת את הטפסי, את הטופס, את הטלפון, הכל, את השם והיא אומרת לה את לא יודעת מה קרה לי היא גויה והייתה נשואה ליהודי בדיוק הפוך ממנה, אותו סיפור הייתה נשואה ליהודי ולפני שהוא נפטר אמר בעלי היה בחור טוב, אדם טוב מכבד אותי, חיינו ביחד הרבה זמן חמישים שנה ביחד, הכל היה כמו שצריך עכשיו, לפני הפטירה שלו הוא אמר תעשי טובה, יש לי בקשה אחת תגברי אותי בבית העלמין של יהודים ככה בגיל 80, בעלה ככה לפני שהוא נפטר, אמר לה אמרה לו אין בעיה הוא אומר שהוא נפטר, אומר זה היה גם קצר, לא היה הרבה זמן, אין הרבה זמן לפני שהמת יסריח, אין הרבה זמן לשחק עם זה וגם היא לא מכירה כל כך הוא אמר ניסיתי לי למצוא כל מיני, לא מכירה זה לא כמו אתה בארץ, חברה קדישה אתה מתקשר לחברה קדישה אתה נמצא בארגנטינה מי יבוא לך? הנוצרים יבואו. אבל לא ידעתי מה לעשות, קברתי אותו בבית עלמין ליד הבית, בית עלמין של גויים, נוצרים. קברה אותו ליד הבית. היא אומרת לה, מאז, שנה שלמה הוא כל פעם בא, אומר לה, תוציא אותי מכאן, לא טוב לי. למה קברת אותי בבית עלמין של גויים, של נוצרים? תוציא אותי מכאן. עכשיו היא מספרת לה את זה. עכשיו היא אומרת לה, תשמעי, את לא צריכה לספר לי את כל זה, כל הסיפור הזה. אבל היא פתאום התחילה להבין, מה, מה, דווקא עכשיו היא מספרת לי את הסיפור הזה? זה אותו סיפור שלה, רק uh, הפוך הבעל והאישה. אמרה, טוב, חכי דקה, אני אכנס את היא נכנסה לרב, והיה לרב את הפתק, אמרה, תחייה שתיכנס. היא יוצאת, היא לא נמצאת. טוב, יש את הטלפון, היא יוצאת החוצה, לראות אם היא נמצאת, לא רואה אותה מתקשרת, טעות, הטלפון טעות. לא נסע להשיג אותה בכתובת של הבית, לא מצליחה להשיג אותה. היא אומרת, תראה, אני לא יודעת מי זאת הייתה, מה זאת הייתה. אבל היא הבינה שזה לא לחינם אז היא התחילה, אמרה קודם כל, לזה לחתן המיועד, אמרה לו תשמע, אני חתכה את העניינים, אמרה לו תשמע, אני מצטערת מאוד, אני רוצה להתרתן עם יהודי, לא רוצה להתגוי. לא אמרה זה משמיים והתחילה לבוא לשיעורי יהדות בבית כנסת שם, היה שיעורים, היה כל פעם הייתה רבנית מוסרת שיעורים שם, התחילה לבוא לשיעורים, עלתה לארץ והקימה בית של תורה, התחזקה, בא לסמינר, היה בסמינר בירושלים בספרדית והקימה בית של תורה, סיפר איזה יהודי אחד שמכיר את המשפחה היום אישית הוא אומר משמיים הקדוש ברוך הוא הראה איך הכל, מסובב הכל כדי להראות את הדבר הזה היה מביא הרב, הרב יואל ארזי, הוא מביא, שהיה, אז שהתחילה השואה אז בדנמרק הייתה איזה, היה איזה מקום אחד, אולם אחד היה עובד שם, קראו לו צ'ארלס, היה מדנמרק ובעל האולם היה גרמני. בעל האולם היה, האח שלו היה קצין נאצי. הוא היה אדם רע, הוא לא הסתדר, שניים גויים אבל לא הסתדרו אחד עם השני. היו ככה, כל הזמן ביניהם היה טאקלים. יום אחד, אז ה... הוא אמר לו, תשמע, יש אירוע גדול של הגרמנים, הוא לא אמר לו זה של הנאצים, יש גרמנים שעושים פה אירוע גדול אז הביאו כמה עוזרים, כמה זה, להכין את המקום, הוא היה מנקה. אז הוא התחיל לנקות, הוא היה צריך הרבה שעות לעבוד, אז הבן שלו בא איתו, בן קטן, הביא אותו איתו לעבודה. היה ילד קטן, נכנס לפה, רץ לפה, נכנס, משתובב. אז הפועלים שם, אין להם בעיה, אתה ילד. אז הוא בא לאבא שלו, אומר לו, תשמע, עם עניבה ככה, פפיון לבן. אומר לו, מה זה הפפיון הזה, איפה מצאת אותו? אמר לו, זה לקחתי במשרד אמר לו, משרד, זה המשרד של הזה, הרשע הזה. אמר לו במשרד, מה אתה לוקח? אסור לקחת. אומר, אם יראו אותך, אז זה עכשיו עשה לנו בלאגן. אמר לו, רבא, תבקש ממנו, אני רוצה אחד כזה. אמר, זה תבקש ממנו, מה תבקש ממנו? זה אדם אכזרי זה. אומר, עוד לא גומר דבר איתו, נכנס בעל הבית, בעל האולם. אומר לו, לי, מה זה, באיזה רשות הבן שלך לקח את זה? זה להם לא, לאירוע. אומר, הוא ניגש אליו, ככה צועק עליו, נתן לו סתירה ככה, ככה חזקה, ליד הבן, הבן, הבן מהפחד מסכים נכנס מתחת לשולחן, ויצא משם. אומר, זה הדני הזה, אמר, הוא עומדי נפגע. מה זה סתירה כזאת? העובדים שם, הבן שלו שם. אמר, אני אתנקם בו. אני אחשוב איך להתנקם בו, אני אראה לו מה זה. אז הוא התחיל לעלות ברעיון בראש. הוא ניגש לפקידה שם, אמר, תגידי, האירוע הזה, מי עושה אותו, של מי זה? הוא שמע משהו, נאצים, הנאצים. אמרו לו, זה של הנאצים. זה אח שלו, הוא, הוא קצין גדול ב... בצבא הזה של הנאצים, הוא בצבא הנאצי הוא עושה. אמר איך נכנסים עם כרטיסים? אמר לו כן עם כרטיסים בטח. הנה כרטיס כזה, אמר לו כרטיס אחד דוגמה. אמר לו אתה רוצה כרטיס אחד? אמר לה כן תביא לי כרטיס אחד. הוא הלך להתקשר, היו שם בדנמרק כאלה שנגד הנאצים, הוא קרא לכמה מהם, אמר יש לי רעיון. מה עשו? הם פרסמו בכל המדינה, הוא עשה, היה אמור להיות שני שלבים. בהתחלה היו מגיעים החברים של כל החבורה שם של הנאצים האלה שמשתתפים בוועידה הזאת אבל מי שיש לו את הפיון הלבן זה כמה בודדים שהם נכנסים אחרי זה הם היו צריכים לשבת שם על עתיד היהודים בדנמרק מה עושים את המרשעים האלה טוב אומר הם הגיעו גולה, מה עשו הם פרסמו בדנמרק שיש יש ישיבה של הנאצים וכל מי שתומך בהם יש כרטיסים חינם ו פפיוני מקבל גם. אומר, הגיעו איזה אלף איש. עכשיו זה לא בנוי לאלף איש. אומר, השלב הראשון היה צריך להיות איזה מאה איש, ואחרי זה שלב שני, זה בודדים. אמר, פתאום רואים, נכנסים אנשים, חילקו כרטיסים, חילקו הכל, נכנסים, אין מקום לזוז באולם, הכל פוצץ אז ההוא היה נבוך בא לאולם. אמר, זה לא היה מתוכנן ככה, היה צריך להיות הרבה פחות. אמר, טוב, כנראה טעות, אנחנו כבר נעבור לשלב הבא, נכנסים שם כמה בודדים, אמרו, טוב, מי שיש לו רק פפי, פפיון לבן, ייכנס לא מה פתאום אומרים, אולי אבא שני זה 300 איש, אין מקום להיכנס. אומר, האח שלו, זה הנאצי הזה, הקצין הזה, התחיל להתעצבן, התחיל לצעוק. מה זה, אתם עושים צחוק? מה זה כל אלה? מה, עכשיו צריכים לשבת, uh, לסגור עניינים? ביטל את הקהיל, את האספה, ועד לתאריך אחר. אומר, כמה חודשים זה לקח תאריך אחר? אומר, בינתיים, אומר, היו דייגים מדנמרק, שלקחו את כל היהודים שהיו בדנמרק, העבירו אותם לשוודיה. הוא אומר, בגלל הדבר הזה, היהודים של דנמרק ניצלו. הוא אמר, תראה איך הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הוא אומר, לך תעשה דבר כזה, עושה ריב בין המלצר לבעל הבית, לעשות איזה תרגיל כזה, איזה משחק, ובסוף הוא אומר, בזכות זה, הוא אומר, המון המון יהודים ניצלו. מה זה השגחת השם בעולם, אדם לא יכול להבין אף פעם, זה הקדוש מוזפק זיווגים. איזה שטות, באיזה מקום. היה בחור אחד, היה איזה רם אחד בישיבה, הוא היה בקיבוץ. מה זה בחורים שלפני חתונה כבר, גמרו את הישיבה, שיעור ג' ישיבה גדולה ומקיבוץ. מה איזה בחור אחד, הוא התפקיד שלו היה, הוא היה מתקרב לבחורים. הוא היה יושב, מדבר איתם, לומד איתם קצת, ככה מקרב איתם, לראות ככה לפני החתונה, מחזק אותם, מסביר להם. מה איזה בחור אחד, הוא היה כזה קצת, קצת רחוק ממנו, לא, לא הצליח לא כל כך לתקשר איתו. אז הוא בא וישב לידו, אמר לו תשמע, קראו לו אל חנן, אמר לו תשמע, רוצה ללמוד השבת ללמוד גמרא ביחד? אמר לו אין לי גמרא, עכשיו זה היה בחודש אדר התחילו באלול וחצי שנה אחרי, אמר לו אין לי גמרא, מה זאת אומרת לך גמרא? איפה הגמרא? שאלת אותה למישהו? מה, הלווית אותה למישהו או אמר לו לא, לא הייתה לי גמרא מה זה לא הייתה לך גמרא? מה עשית חצי שנה? אמר לו אתה רוצה לשמוע? אמר לו כן, אני רוצה לשמוע, מה חצי שנה מה אתה עושה בישיבה? אז הוא אמר לו, סיפר לו, אמר לו תראה, אני בן של איזה ראש ישיבה, אמר לו כן, אני יודע מי זה אבא שלך אמר לו, אבא שלי לימד אותנו כל הזמן, אומר, החדיר בנו אהבת תורה. אומר, אני כל פעם רואה את אבא שלי לומד גמרא בבית, עם תלמידים, אומר, אני מחכה לרגע מתי אני אשב ללמוד תורה. מתי הגיע הרגע הזה שאני אשב ללמוד? אומר, כשהגעתי לכיתה ג', חיכיתי כבר מתי תיגמר השנה, להגיע לכיתה ד', כבר התחיל ללמוד גמרא כבר. אומר, השתוקקתי, שקנו לי, אומר, את החוברת של פרק אלו מציאות, מה הייתי יושב באללה מחבק את זה, מנשק את זה, שאלו, תשוקה ללמוד. אומר התחלנו ללמוד, אומר שהשבוע הראשון משנה של אלו מציאות. טוב, שבוע השני, אומר הרב התחיל, הייתה גמרא, כן? אומרת הגמרא שהמצא פירות מפוזרים, בכמה? אמר הרב יצחק קו בארבע אמות, אומר ככה התחיל הרב. אז אומר רבא שלי תמיד איבד אותנו, גמרא זה לא תהילים, תשאל, תבין, תדע, תיכנס לעניינים. אז הוא אומר, הצבעתי. אז הרב אמר לו כן, המלמד אמר לו כן, מה, מה, מה יש לך להגיד, אלחנן, מה יש לך להגיד, מה אתה רוצה לשאול? אמר לו הרב, אני לא מבין. הגמרא שואלת, בכמה, פירות מפוזרים, יש פירות מפוזרים, בכמה הוא צריך להכריז? זה השבת אבדה, בכמה הוא צריך להכריז? אמר רבי יצחק קו בארבע מאות. אומר, אם רבי יצחק יודע שזה קו בארבע אמות, למה היא שואלת שאלה ואולנה תשובה? תגיד, פירות מפוזרים, אמר רבי יצחק, קו בארבע אמות. למה שואלת בכמה? ותשובה, אומר, ככה שאלתי. אומר, המלמד, הפנים שלו היו ככה אדומות, ואמר לי, בוא, בוא אליי. אומר, אני הייתי בטוח שהוא רוצה להביא לי פרס על השאלה ששאלתי. אומר, הגעתי אליו, והוא נתן לי סטירה כזאת בצלצלת, העיף לי את המשקפיים מהפנים, אמר לו אתה תשאל, אמר לו שקץ, אתה תשאל על הגמרא, על המוראים הקדושים שהם חיי מתים למה ככה ולמה ככה? אמר לו מי אתה בכלל? אתה בן של ראש ישיבה ככה שואל? הוא אומר אני התביישתי, הוא קבר אותי. הוא אומר כל הכיתה היו שם, המשקפיים נפלו לי מהעיניים, עכשיו אני רוצה לעשות את המשקפיים, ילד רוצה לתת להביא את המשקפיים, הוא אומר לו אל תיגע בזה, שיעשוף את המשקפיים לבד. אמר לו תגידי, לא הבנתי מה זה קשור לסיפור? אומר לו הרב, מה זה קשור לסיפור שלנו? אני רוצה ללמוד אותך עכשיו. אמר לו, לא הבנת? אמר לו, מאותו מא יום עד היום, מעולם לא פתחתי גמרא. כל פעם שאני פותח גמרא, אני מרגיש את הסתירה בפרצוף שלי, סוגר את הגמרא. אמר לו, לא הבנתי. איך התקבלת לישיבה אז? מה עשית כיתה ו', ז', ח', ט', מה עשית? איך עשית? אמר לו, אני אגיד לך איך עשיתי. הייתי פותח את הגמרא, ולא לומד. שומע מה ששומע מפה, שומע משם, עונה במבחנים, קבל. אבא שלי חשב שאני חלש בלימודים, לא למדתי כלום, אומר הגעתי לישיבה, אבא שלי ראש ישיבה, הכניס אותי בלי מבחן, ככה הגעתי, לא יכול לפתוח גמרא, אמר לו. אמר, הוא היה עמום. אומר, מסכן בחור, הוא פותח משנה ברורה, הוא לומד. ספרים אחרים הוא פותח, הוא לומד. גמרא הוא לא מסוגל לפתוח. הוא אומר, רק פותח גמרא, אני מרגיש את הסתירה שקיבלתי. אז הוא הלך, סיפר לאבא שלו את כל הסיפור. אבא שאומר התחיל לבכות, אומר מעולם הוא לא אמר כלום, לא ידעתי. הוא אומר לי ידעתי שהוא חלש בלימודים, חשבתי שזה חלש בלימודים, לא ידעתי שזה סיפור. הלכו לרב שלו, הרב שלו אמר טוב, איך מחזירים את הבן אדם ללמוד גמרא? מנסים לדבר איתו, אמרתי תשמעו גמרא אני לא נוגע, לא יכול, לא מסוגל, מה אני אעשה? רוצה ללמוד, לא יכול. הרב שלו היה חכם, אמר לו תשמע, בוא תראה מה תעשה. אתה, אתה לא יכול ללמוד גמרא, לא צריך גמרא, אל תלמד גמרא בוא תלמד רמב״ם, תתחיל רמב״ם מההתחלה, הוא מה אומר בהתחלה רמב, תתחיל רמב״ם, בהתחלה הגיע להלכות שבת, הוא אומר, פותח הלכות שבת, מה, מה הרמב״ם שואל איזה, מאיזה גמרא, הוא פה בזבל הרב הרב, מה הכוונה פה, אמר לא, זה גמרא בשבת, דף ק"ז, תביא את הגמרא, בוא נשב, פותח את הגמרא, הנה אתה רואה, הרמב״ם פסק ככה, כמו הדעה הזאת, הוא לומד תוקע את הגמרא, עוד פעם, אותו דבר, אמר לו, הנה, זה, זה גמרא בשבת, אתה רואה, דף צדיק, הנה, תב יושב הרב לומד אותו ביחד. אומר טוב, פעם שלישית כבר הוא לקח את הגמרא לבד, גמרא שבת לבד, מסתכל איפה הרמב״ם זה, ולומד את הסוגיה ברמב״ם. אומר ככה הוא למד את כל מסכת שבת עם הריף, עם הראשונים. אומר הרב הזה הצליח להחזיר אותו ככה ללמוד גמרא. אומר היום הוא כותב את האבא שלו, רב, הוא כותב את הספרים של אבא שלו, הוא כותב אותם. אומר תלמיד חכם עצום. אומר אבל תראה מה זה. מלמד הוא אומר מה עשה? הוא אומר תראה מסכנים, כמה אנשים כמה ילדים אמרו תחת המלמד הזה? הוא אומר מסכנים. הוא אומר בן אדם בא עכשיו, מה עשית? בן אדם היה לו יש לו חשק ללמוד תורה, זה המזל. הוא לא, אומר אחד אחר, היה בכלל יוצא לרחוב לגמרי. הוא אומר, היה לו חשק, היה לו אהבת תורה, רק מה? מה הוא לא יכול ללמוד? היה לו כל הזמן הטראומה של הסתירה הזאת שהוא קיבל. היה, יש אחד המשמשים של הרבי מצאנז, אז הוא סיפר, כשהם היו באים ללמוד, אז הם מגיעים, הוא היה בניו ג'רזי. תקופה, היו כמה, בכל מיני מקומות, ומהארץ גם היו תלמידים מאוד של הרבי, בישיבה של הרבי מצאנז. כלומר, כשהם מגיעים, אומר יום אחד הגיע איזה בחור אחד, אומר ואז אתה לא נכנס סתם, בוחן אותך, אומר לך, תשמע, אתה רוצה להתקבל לישיבה, התנאי קבלה לישיבה זה 120 דף. יש לך עכשיו דוגמה, חודש תגמור 120 דף. טוב, אומר הוא קיבל 120 דף, הוא מתחיל ללמוד, נכנסים לפני ראש השנה, נכנסים לרבי, לקבל ברכה. אז הרבי מצוין הוא רואה תלמיד חדש, הוא אומר לו לי נו התקבלת לשבעה, מה... כמה התחייבת להיבחן, ללמוד, ללמוד ולהיבחן? אמר לו לא, הרב התחייבתי ללמוד, לא התחייבתי להיבחן, התחייבתי ללמוד 120 דף. אמר לו טוב, תבוא בסוכות להיבחן על 120 דף. אומר הרב איך אני אבחן 120 דף? זה מ... מראש השנה על סוכות? מה זה שבועיים? אמר לו קשה לך? קח שבועיים וחצי. 120 דף. טוב, אומר הוא הלך, אמר איך אני 120 דף אני יכול ללמוד אחרי סוכות הוא נכנס בשבת אמר לו הרב נו אתה מוכן להיבחן על 120 דף? אמר לו הרב איך אני יכול? 120 דף זה לא יכול זה מעל היכולת אמר לו אני אספר לך סיפור אמר לו הרבי מירי רבי מנחם מנדל מרימינוב היה לו שמש הם היו יושבים ככה הרב אומר דברי תורה והייתה לו חבית אמר לו יאללה לשמש תמזוג להם יין מהשמש שלוקח את הברז דוחף אותו לחבית, מוזג יין לכולם. אומר יום אחד, אמר לו הרב, נגמר היין. אמר לו, שיקח את הברז, תחף אותו בקיר ותפזוג להם יין. אומר השמש, מה עשה? לקח את הברז, דחף בקיר, שהיה גבס, ומזג להם יין. אמר לו הרבי מצאנז, תגיד לי, מה אתה חושב? שאצל הרב ירימינוב רבי מנחם אלדלמי רימינוב, היין בקיר... בקירות? הוא אומר, אתה טועה. לא היין בקירות. אבל כשעושים מה שהרב אומר אז גם מהקיר יוצא יין. אמר לו אם אתה היית לא היית שואל שאלות, לא היית מסתפק. אמרתי לך להיבחר על 120 דף, היית נבחר ל-120 דף, הכל היה בסדר, היית מצליח. אבל הרשת"ר מסתפק עכשיו, מה איך אני יכול? זה קשה, אתה כבר סומך על עצמך? אתה צודק, לא תצליח. היה אחד החסידים, חסידים של חב"ד, היה גר בבני ברק. אז הוא, הבן שלו הייתה לו בר מצווה, אחרי הבר מצווה התחיל להרגיש כאבי ראש, התחיל להרגיש לא טוב. אז הוא שולח מכתב לרבי, הרבי אמר לו, נבדוק את התפילין. טוב, הוא אמר לקח את התפילין לרב, סופר סתם, בדק לו את התפילין, אמר לו, תשמע, התפילין שלך מהודרות מאוד, ממש טובות. טוב, אבל הכאבים ממשיכים. הוא שולח לרבי עוד פעם מכתב. הוא אמר לו, הרבי בא לבדוק את התפילין, והילד עדיין לא מרגיש לו, בדקנו תפילין, תפילין תקינות. אמר לו עוד פעם לבדוק את התפילין טוב, לבדוק את זה פעם שנייה דבוקתי תפילין, טוב עוד פעם הלך למישהו מומחה פתח את התפילין, מסתכל, בודק מה, מה זה תפילין? אין אפילו משהו, זה צד של ספק הכל הכתב יפה, אין דיבוקים, אין כלום אבל הילד לא מרגיש טוב הוא אומר שהלך לרבי עוד פעם הרבי, שבדקנו כבר פעם שנייה, שאנחנו גם את הבדיקה של התפילין שהכל תקין מה עושים? הוא שולח לו תבדוק את התפילין ותיגש עם זה לרב תיגש עם זה לרב אז הוא אומר לגש איפה הוא הלך לרב אוזנר הלך לרב אוזנר הרב אוזנר אמר תגיד לי מי הסופר שלך? אמר לא יכול להיות שלוש פעמים הרבי שולח לו לבדוק את התפילין לבדוק את התפילין הבעיה בתפילין? אמר לו מי זה הסופר שלך? אמר לו סופר פלוני אלמוני הוא אומר הגיע אליו הסופר אמר סופר הוא אדם ירא שמיים אדם צדיק רואים עליו סופר סופר הוא מתחיל לשאול אותו כל מיני שאלות. אומר, רואה, גם הכתב, גם הכל, אדם מושלם. התחיל לשאול אותו כל מיני שאלות. אמר, תגיד לי, איך כתבת את התפילין? אמר, כתבתי לו את התפילין עם כל החומרות שאפשר. אומר, כל שם השם טבלתי במקווה. האבוז אומר, רגע, איך טבלת כל שם השם? הרי המקווה, בשכונה שלכם אין מקווה. מה אתה רוצה להגיד לי? עצרת שם השם, נסעת מקצה של בני ברק שני, טבלת וחזרת לכתוב? אמר לא, לא, הרב, מה קרה לך? אומר, השארתי שמות השם, כתב שמות השם פנויים, וטבלתי וחזרתי. אמר, הוא תפס את הראש. אמרו, תפילין פסולות, זה לא כסדרן. מה קרה? אומר הסופר הזה, הוא למד סתם, כתב בהתחלה מגילות, כתב ספרי תורה, כמה ספרי תורה. ספרי תורה אין לו כסדרן, אתה יכול לכתוב מהאמצע, להתחלה, לתקן, אין שום בעיה. תפילין, אתה לא יכול, עוד אחת החסרת, אתה לא יכול לחזור. לא כסדרה זה פסול, גם מזוזר אותו דבר. אומר, הוא היה רגיל כל הזמן בספרי תורה. ספרי תורה, אין בעיה. הוא שכח את ההלכה הזאת. היה כותב תפילין, אמרו, לו, תקשיב, תקשיב טוב. כל מי שכתבת לו תפילין, תחפש אותו עכשיו. התפילין שלו הכל פסול, הכל פסול מה שכתבת. הוא אמר, תחיל להחזיק את הראש שלו, השם מרחם. אנשים לא מניחים תפילין, תפילין פסולים. אז אם לא היה רבי, אם אדם כזה עכשיו לא יודע בכלל. מניח תפילין עכשיו, 80 שנה, בודק אותם כל שלוש שנים. והתפילין מהודרות והכל בסדר והתפילין שלו פשוט בהחלמה היא כן? לכן הוא אומר, אדם צריך לדעת ללמוד מהפרשה של בלעם שאין דבר כזה מקרה בעולם, אין מקרה. הוא אומר זה בלעם, לא הבין, הוא ראה את האתון, כל הבלגן עם האתון, מוחצת אותו, עושה לו, מזיזה אותו, מה? נאום הגבר שטום העין. כל זה והוא לא ראה. לכן הוא ללמוד, אומר, אנחנו צריכים ללמוד, כמו שאמרנו, השפת אמת. אדם רואה אפילו דבר קטן שקורה לו, אדם שום דבר לא קורה חינם. אומר אדם שלפעמים הדבר הקטן לא מתייחס, אחר כך שלא מגיעים דברים אחרי זה יותר חמורים. לא. רבי חיינייה בן הקשרה אומר